קחי מחברת חלקה, ואם אין, זו יכולה להיות סתם מחברת פשוטה. תאספי עליה גם כמה חומרי יצירה. ואם אין לך חומרי יצירה, פשוט תביאי עט, עיפרון, דבק, מספריים, אולי זה מגזין ישן. ועכשיו את יכולה פשוט לקשקש, או לשרבט איזה משהו נחמד. את יכולה לגזור משהו שאת אוהבת, להדביק אותו, וליצור לו סביבה. את יכולה לגזור מילה שאת מתחברת אליה. את יכולה לכתוב דברים שבא לך.